לילה טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, תוכנית ראשונה לשבוע החדש. שבוע גורלי, בחירות בארצות הברית. הזוי שצריך להגיד גורלי, כשבארצות הברית יש בחירות, ומשפיע עלינו בישראל. אילן ציון איתנו, ערב טוב, וגם עורך דין חג'בי איתנו, ערב טוב. לפני הכל, מבזק קצר, ומיד אנחנו נתחיל. בואו. חזרנו, חברים יקרים, שמעתם את יונתן עם התחזית, כל מה שקורה, אז רק נעדכן אתכם, המשטרה עכשיו מעדכנת חסימת כביש בשל מזג האוויר. לא יאמן, אתמול שמש, זה היום. ישראל, כביש 90, נחסם לתנועה מצומת עין גדי למלונות ים המלח, בשני הכיוונים, בעקבות סחף על הכביש. טוב, מלונות במלא אין, יש עכשיו קורונה. אילן ציון, מה קורה? אתה נראה רגוע. מצוין, כן. משך לאיזה תאגיד, משהו? כמה תנבר גם על זה, אתה יכול להוריד את המסכה. שנשמע גם טוב, וקורא השפתיים גם יראו טוב. גם אתה חג'בי, ערב טוב. ערב טוב. רוצה להשוויץ המסכה שלו. אני כל יום מתפלא משבירת השיאים של מנדלבליט, של היועץ המשפטי לממשלה, איך הוא דווקא במקרים של ראש הממשלה נתניהו, ואני אסביר עוד מעט, פועל בניגוד להנחיות פרקליט המדינה, פועל בניגוד לפסיקת בית משפט העליון, ופועל בניגוד להיגיון והשכל הישר. כן, בניגוד להיגיון, שכל הישר, כרגיל, חברים, אתם יכולים להגיב לנו בפייסבוק, ב-04-04, בפייסבוק של ערוץ 20, גם בוואטסאפ שלנו, המספרים עוד מתאים על המסך, ואם לא, אז 054-307-0000, שלחו הודעה. פעם באחת התוכנות אמרתי בטעות המספר הפרטי שלי, על ההסתם. מה קרה אחר כך? אבל לא ידעו שזה היה פרטי, אבל הותקפתי בהודעות. עורדין אלן ציון, טוב, היועמ"ש מנדלבליט מחליט, תאגידים לא יעומדו לדין, כלומר, לא ידיעות אחרונות, לא בזק, לא וואלה, פרשת 2000, פרשת 4000, נתניהו, כן, תאגידים לא. האמת שזה לא מפתיע, כי אתה יודע, ברגע שאתה מכניס את התאגידים האלה פנימה, אתה מסבך תהליך, אתה עוד עלול להפסיד אותו, כי התאגידים האלה התחילו לנהל את המשפט, ותוך כדי, קודם כל, תצטרך גם להביא הרבה יותר עדים. אתה לא תוכל לכוון אותם כולם על נתניהו. המשפט יסתבך נורא, הם בסוף יכולים לזכות, ואז גם נתניהו כביכול יזוכה. לכן הם רוצים לפשט, למקד את כל העתיק על נתניהו, וזה פה הסיפור לדעתי. אני חושב שאביך יסביר קצת יותר לעומק את האספקט המשפטי מבחינת הנחיות פרקליט המדינה ומבחינת החוק. תראה, אתה יודע, ההחלטה הזו מדהימה. היא מדהימה בגלל מספר נתונים. הנתון הראשון זה שההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, סותרת גם את הנחיות הפרקליט המדינה, שזה הנחיית פרקליט מדינה, מי שעוסק בצווארון לבן, זה 9.15, שזו הנחיה שמהותה היא הטלת כנסות כבדים על תאגידים שבהם נושאי משרה נחשדו בעבירות צווארון לבן כמו שוחד, וגם בניגוד להנחיה של פרקליט המדינה 1.14, שזה העמדה לדין של תאגידים, וכמה זה חשוב להעמיד לדין תאגידים, כי אז זה גורם לכך שהתאגידים יפתחו מנגנוני בקרה, יפתחו מנגנונים שבו יהיה ניתן לעיין עבירות מהסוג הזה. עכשיו שתבין, אחר כל אלה גם פסיקת בית המשפט העליון אומרת שיש להעמיד תאגידים, אבל אחר כל אלה, הבסיס להחלטה של מנדלבליט, שהכנסת התאגידים למשפט תביא לעיכוב ההליך. עכשיו, תבין כמה זה עקום. אם אתם זוכרים, לפני שנה, קצת יותר משנה, כמה היועץ המשפטי מנדלבליט היה קצר בחבל בזמן השימוע לראש הממשלה נתניהו. גם בכתב האישום, שהיה נראה מוזר כזה, קצר כזה. באופן מהיר, תבינו. הוא לאורך כל הדרך קיצר את החבל, כמה שיותר, והיה שם מה שנקרא דדליין בכל הנושא של השימוע. תבינו כמה הכל עקום. במקום לא לפעול באכיפה בררנית, כמו שהוא פעל עכשיו, מטעמים של העיכובים, אתה יודע, יש פסיקה של בית המשפט העליון שאומר, אז לא, בוא נקרא לילד בשמו, מטעמים לדפוק את נתניהו. אין ספק, כי ככל שהיו יותר, נאשמים, הרי ככל שיש יותר נאשמים, יש יותר עדים. וככל שיש יותר עדים, כלל בסיסי במשפט הפלילי, יש יותר סתירות.
יש יותר קשיים. אתה יודע, כשבן וגם אדם... וגם העדים עצמם, אנחנו רואים אותם מצייצים ברשת כבר שבאים נגד... שבאים אליי לקוחות ואומרים לי, מה? זה מילה כנגד מילה. זה אני אומר, והוא אומר משהו אחר, אני אומר לו, דווקא בגלל שזה מילה כנגד מילה, זה לא טוב. דווקא כשיש יותר עדים, ככה אפשר לבחון את הסתירות ואת הפרחות ואת הקשיים. עכשיו, מה עושה מנדלבליט? כל ההחלטות העקומות, מצד אחד, בתחילת הדרך, בוא נקדם, בוא נקדם, בוא נקדם, אני לא מוכן של לעשות את השימוע, אני רוצה לעשות אותו כמה שיותר מהר, אני רוצה להגיש את הכתב אישום כמה שיותר מהר, ועכשיו הוא משתמש בדיוק בטעם שונה או בטעם הפוך להי העמדתת לדין של התאגידים, שתבינו, תבינו שהפסיקה אומרת, סעיף 23 א' 2 לחוק העונשין, אומר שיראו תאגיד, שתאגיד יעומד לדין בזמן שבעל משרה בכיר באותו תאגיד, במהלך שמשהו שקשור לאותו תאגיד יעומד לדין. זאת אומרת, אנחנו גם בניגוד לחוק הברור, ולא בכדי גם פורסם שיש חילוקי דעות חריפים שם, גם בניגוד להנחיות של הפרקליטות עצמה, וגם בניגוד להנחיות של הפסיקה, וגם בניגוד לשכל הישר שהוא פועל עקום בשלב הזה. ולכן, כל מה שאתה רואה זה חלק מסדרת החלטות, שאתה מבין שראש הממשלה נתניהו הוא פשוט שפן ניסיונות פוליטי. שפן ניסיונות משפטי, סליחה. במצב הזה שאצלו מקבלים תמיד את ההחלטות שההפוכות מהנחיות, מהפסיקה ומכל החלטות רגע אחרות. רגע לפני שאתה מגיב, אני רק חייב להגיד לך, כותב כאן מולי שיף, ברכות לעורך דין חאג' בלולדת הבת. אנחנו תודה, מצטרפים. תודה למולי, תודה. מזל טוב, כן. מזל זה טוב. תמיד יותר חשוב מהכל. ודאי. עם ישראל, שיגדל, שיגדל, יתרבה ויפרוץ כמה שיותר, כן. קודם כל, מה שאתה אומר ממש מעניין, ודרך אגב, תשימו לב שבגץ, נכון? בעצם דחה עכשיו עתירה להגיש כתב אישום גם נגד התאגידים. אז איך זה בעצם מסתדר עם החוק ועם אחריות היועץ המשפטי לממשלה? איך זה יכול להיות? נכון? תחשבו על זה. איך זה יכול להיות שבגץ, הוא יודע את כל מה שאתה אומר, ובכל אופן, אנחנו לא יודעים את הנימוקים, אבל הוא כמובן דוחה את זה. ובכן, התשובה היא נורא פשוטה. למעשה, בגץ והיועץ המשפטי לממשלה הם גוף אחד. כאשר המקשר הוא שי ניצן, למעשה, הוא ממש מקיים את ההוראות של בגץ, ולכן כשאנחנו עושים את הסיבוב הזה ומגישים את העתירות אליו, זה בעצם הגשת עתירה לאותם אנשים. זה כאילו בכאילו כאילו. אנחנו בתוך החבר'ה. אתה החלטת את ההחלטה, אבל אנחנו כמובן נאשר לך. בגץ באופן חריג פוסק בניגוד בניגוד לעמדת היועץ המשפטי לממשלה, רק באופן חריג. נכון. שים לב, קח לדוגמה את העניין של בן ארי, של דוקטור בן ארי. כשהוא המליץ היועץ המשפטי לממשלה, אז בגץ קיבל את ההמלצה, בניגוד לוועדת הבחירות. בגץ לרוב פוסק באותו קו עם היועץ המשפטי לממשלה. כן, אבל למה זה קורה, אביחי? זה לא עניין מקרי. זה אותו גוף. זה אותו גוף, זה הפך לאותו גוף, בגלל שהוא היה ממש אמור היה להיות באמת מישהו שמייצג את המדינה, הוא היה אמור היה להיות יועץ, ובפועל הוא הפך להיות בעצם חלק, בעצם כבשו אותו. ולכן בעצם אתה מגיש עירור לאותם אנשים, והבאים היחידות שאתה תראה שהם קובעים משהו בניגוד לחטא שלו ממש, זה שהם רוצים להרחיב את המדיניות שלהם, רוצים פתאום לכבוש חלקה חדשה, כמו למשל עם הרב הראשי של צפת למשל, שאמרו לך תמיד אותו לדין. בדרך כלל זה לא יקרה. נכון. והנה לנו חלק מהבעיה. והנה מה שאנחנו רואים את ההדגמה הזו. מי שעומד מאחרי הסיפור הזה בעצם בגץ. בגץ עומד מאחרי כתב אישום נגד נתניהו, בגץ עומד בדיוק מאחרי מי יהיה בתוך האישום הזה, ואני מזכיר לכולם, בגץ עומד מאחרי הרדיפה הזו, אוקיי? זה חשוב לזכור. רגע לפני שנצא להפסקה ראשונה, רק ארי כותב לנו, החלטה של היועמ"ש שלא להעמיד את התאגידים לדין, מהווה הפרת אמונים ברורה בכך שהוא מוותר על מיליארד ש"ח ויותר, ששייכים לציבור, מי שמו ואיזה זכות. אגב, למה לא אוכלתם את הכסף? אגב, זה נכון מאוד, כי ההנחיה של פרקליט המדינה אומרת, בהנחיה של 9.15, שהנחיית פרקליט המדינה שאומרת שיש להטיל כנסות כבדים על תאגידים, על ישות משפטית, הרי שתבין, תאגיד הוא ישות משפטית נפרדת, הוא כמו אדם רגיל, כשמעמידים לדין אדם רגיל, תאגיד הוא כמו אדם, על פי חוק העונשין. והכנסות האלו, אגב, הכנסות האלו, שהיו צריכים להתקבל, אם יורשעו, שוב פעם, כן, אם הם יורשעו בזק וואלה ויס, זה כספים שלקחו מהציבור. מיד נמשיך גם עם זה וגם עוד דברים, ומאה שאמרנו שיש לך, מגיע לך מזל טוב, אז אתה מותקף כאן בהודעות, ברכות לחאג' ביועד הבת. חברים, אפשר לתרום, לתת כסף בביט, מתנות, במספר של המסע. סתם, סתם. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים.
האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, יהודה קאט שואל אותנו כאן, הוא שואל אותי, מי לדעתי ינצח בבחירות? מי שרוב הקולות יקבל, או הצבעים, לפי הצבעים, זה כבר לא קולות, אפשר לקבל יותר ולזכות, שיטה שם שונה, אבל מי שהציבור האמריקאי יבחר, מי שיקבל 270 אלקטורים. זה ינצח. אתם יודעים, בניגוד לכולם, כולם כאן, אתה יודע, רוצים מאוד שטראמפ, גם אני מאוד רוצה שטראמפ, וכו' וכו' וכו', ותמיד אני אומר לעצמי, רגע, מה, ממה נפשך? מה, מה? הרי בסופו של דבר, בעוד 4 שנים זה לא יהיה טראמפ. עוד טראמפ לא יהיה. אוקיי. עוד טראמפ לא יהיה. אז יבטלו את השגרירות עכשיו או בעוד 4 שנים? מה זה משנה? יחזירו לאיראנים עכשיו או בעוד 4 שנים? מה זה, מה כבר יקרה ב4 שנים האלה? מה, נבנה את כל יהודה ושומרון? הבעיה שלנו תמיד אני חוזר ואומר שאנחנו תלויים באמריקאים, תלות דבילית, תלות מטומטמת, תלות טיפשית. למדנו להיות כוכב, מדינה, בתוך הדגל של ארצות הברית, עוד איזה כוכב גם ישראל שמה, ולפי ההתנהלות שלהם אנחנו מתנהלים. פשוט הזיה. הזיה, הזיה שחודפת אחרי עצמה, וכל זמן אומרים לי, אתה לא יכול בלי אמריקאים, אבל עובדה שיכולנו עם אובמה. זה היה כמעט בלי אמריקאים. אנחנו יכולים הרבה בלי אמריקאים, אנחנו מדינה חזקה, אבל תראה, בסופו של יום אמריקה היא מעצמה, ונשיא כמו טראמפ, זה פלוס. אז אני אשאל אתכם עכשיו, מחר נבנה ביהודה ושומרון, מה יקרה? אז אובמה או מחליפו עכשיו ביידן, בתפיסת עולמו, יגנה אותנו באום, עוד פעם זה יגנה. אני אגב, חייב לומר לך, קודם כל, מה, יתקפו אותנו? מה יקרה, חבר'ה? יורידו לנו כספים? לא יורידו, הם צריכים אותך פה יותר כמו שאתה צריך אותם. קודם כל, יש פה שני אספקטים. קודם כל, אני בעיקרון ממש מסכים איתך שאנחנו חייבים ללמוד להיות עצמאים, ולהספיק לספור. לא לספור, באמת, אני אומר, אנחנו צריכים באמת להתחיל להפנים את זה שאנחנו צפויים להיות לבד. האופק שלנו, כמו נגיד ככה, הוא לא כל כך מזהיר. בוא רגע נגיד, החברה האמריקאית הולכת ומשתנה, לך תדע עוד איזה נשיאים יגיעו. דרך אגב, יכול להיות יום אחד שארצות הברית גם תהיה נגדנו, אני לא יודע. אנחנו צריכים להתחיל להתרגל. זה לא דבר שצפוי, אל תשכח, אל תשכח ש... אני לא מדבר עכשיו על 4 שנים הקרובות, או 8, זה יכול להיות גם 20, אין לי מושג, אבל יש שינויים בעולם. יכול להיות שיום אחד בעלת הברית שלנו בכלל תהיה רוסיה, אני לא יודע, אי אפשר לדעת מה יקרה, כן? אבל אני אומר שאנחנו חייבים להבין שהביטחון שלנו תלוי רק בנו. אנחנו לא יכולים לסמוך על מעצמה אחרת שתגן עלינו. אם אנחנו לא נבין שאנחנו נלחם על הביטחון שלנו, אנחנו לא נהיה במצב טוב. אני אומר, הבסיס שלנו תמיד חייב להיות פה, אין מה לעשות. אנחנו אגב מעצמה, צריך לזכור, אנחנו מעצמה כנראה, אומרים, אפילו מעצמה גרעינית. יש לנו יכולות באמת בלתי רגילות. אנחנו צריכים להתחיל להתרגל, ותסתכל אגב את איראן למשל. איראן סופרת מישהו, לא סופרת אף אחד, מה קרה לה? איראן אגב הצליחה לעבור מבחן מאוד מאוד רציני, והצליחה לבסס עצמה כאיזושהי מעצמה אזורית, לא ספרה את המעצמות, והנה אתה רואה לא קרה להם שום דבר. גם אנחנו צריכים, אנחנו כעם גם צריכים להיות, להתחיל להתרגל, להיות חזקים, לא להיות מפונקים, להיות מוכנים גם לשאת, אתה יודע, בקשיים מסוימים, אבל אין מה לעשות, בסופו של דבר אתה צודק. מסכים איתך, אם כי תשמע, אם אנחנו נעשה דברים יותר מדי קיצוניים, באמת יכול להיות שאנחנו נהיה מבודדים, זה מסוכן, אני לא אומר, תשמע, אם כל העולם יהיה נגדנו פתאום כמו בדרום אפריקה... אני מזכיר לכם שכבר היינו על פי תקשורת השמאל בישראל מבודדים. לא, אבל זה לפי תקשורת השמאל. עם איחוד אירופי ומדינות באירופה, וארצות הברית שפחות אהבה, ומה קרה? לא, זה נכון, אבל תקשורת השמאל לא קשורה למציאות כל כך, אנחנו בואו רק אבל לזכור מה קרה לדרום אפריקה. דרום אפריקה פעם הצליחו מסיבות, בגלל מה שהם עשו, הם בודדו בעולם ולמעשה הם התכופפו בסופו של דבר. כן, אבל אתם יודעים דבר אחד, אבל חשבי, דבר אחד כאן אפשר לדבר עליו, והוא ודאי הדברים שנקרא לזה קיבלנו מארצות הברית, בסדר? זה הזוי שאני צריך להגיד שקיבלנו את זה מארצות הברית, אבל דברים שקיבלנו מארצות הברית זה שגרירות בירושלים, הכרה בגולן והכרה ביהודה ושומרון, ראינו גם את ההסכם המדעי וכו' וכו'. עכשיו שאני לוקח... עזבו רגע את השלום עם אירויות וכל זה, אלה דברים שטראמפ, לא טראמפ, הם היו מגיעים עם השנים, ישראל מעצמה היום, כמו שאמרת, בהרבה תחומים, המדינות האלה, המתונות צריכות אותנו, אין בכלל שאלה, זה טוב להן, יותר טוב, יותר מאשר טוב לנו. אבל זה ווין ווין מה שנקרא. אבל כשאני מסתכל על הדברים שקיבלנו מארצות הברית, אלה דברים שהם ברי שינוי של בדקה. בדקה ביידן יכול להחליט שהשגרירות חוזרת לתל אביב. אגב, מי שמסתובב בתל אביב רואה שממשיכים לשפט שם את הבניין שגרירות ברחוב הירקון, 72 שם, מול 72 עדיין, שדרגים אותו כאילו יום אחד זה יגיע, או זה לא ויתרו על המקום הזה, כן? רמת הגולן, יכול ביידן להודיע, אוקיי, טראמפ תמך, אני לא, תוכנית המאה, שאני גם נגדה, אבל לא משנה, מוריד אותה מהמשוואה, ולא מכיר ביהודה ושומרון, לא הסכם מדעי הזה מבוטל, אנחנו לא עושים אתכם. זה בקלות, זה בדקה אחת הוא עושה, והוא יעשה.
מה שהוא לא היה יכול לעשות, ואנחנו לא ניצלנו, זה אם היינו בונים 200 אלף יחידות בשומרון, והיינו עושים עוד דברים, אי אפשר לפרק את זה. זה כבר לא היה בר ביצוע. וזה הדבר שלא עשינו. לא עשינו דברים מעשיים, עשינו דברים שהם על הנייר. דברים שיכולים להשתנות. ופה אנחנו אוכלים אותה. אגב, אני לא חושב שנתניהו יכול לעשות את זה, אבל היית מצפה שכן עשה את זה, הם לא היו תלותיים בארצות הברית. אני חושב שבתקופה, בשנים האחרונות, הייתה בנייה די מסיבית ביהודה ושומרון, לא מספיקה. עגבניות, איזה... אתה יודע, זה משגע אותי. רגע, אני חייב להגיד, משגע אותי הכותרות האלה, של וואו, אלפי, אלפי יחידות דיור. קודם כל, זה דברים שאושרו בעבר, ועכשיו נותנים. זה לא משנה. דבר שני, אני גר בעיר, בקריית אתא, של 70 ומשהו אלף תושבים. יש פי ארבע יותר יחידות דיור לבנייה מאשר בכל השומרון. על מה אתם מדברים? בשומרון זה המקום הכי גדול במדינה. בסדר, אבל... זה קשקוש, עובדים עלינו. עובדים עלינו. הטענה הייתה שאנחנו, שהטענה הייתה שלא היה... אני טענתי, ואני אומר את זה תמיד, שדווקא בתקופה האחרונה הייתה בנייה. יכול להיות שלא מספיק, אבל הייתה בנייה. ומבחינתי אני מסתכל על הכוס המלאה, גם אם יהיה עוד בית אחד ביהודה ושומרון, מבחינתי יש בנייה, זה ממשיך, אל תשכחו שהיה פה תקופות שלא בנו ביהודה ושומרון. אז למה, אתה שגר ברחובות לא צריך לקום בבוקר? שאתה גר ברחובות, ואתה גר פתח תקווה, ואני בקריית אתא, אנחנו לא קמים בבוקר ואומרים, וואו, איזה יופי, אישרו לנו לבנות. אישרו עוד יחידות דיור. כי מה לעשות? אין, לעשות. אני אסביר. כי מה לעשות? כי החלק מיהודה ושומרון, הבנייה ביהודה ושומרון, גורמת למחלוקת הדירה בבחינת העולם הבינלאומי, ואני שוב פעם אומר, אנחנו מעצמה, אבל עדיין ישנה חשיבות מאוד גדולה לתמיכה של ארצות הברית במדינת ישראל. לשיטתי, אני חושב שהדבר הוא דבר חשוב מאוד. עכשיו, אני לא אומר שאנחנו... אם בתקופת טראמפ אתה לא בונה, אתה לא יכול לבנות בשום תקופה. אם אנחנו, אם לא... זה לא אומר שאם לא יתמכו בנו, נעלם. אבל מבחינתי זה כמו איזשהו טורבו לדלק. אני אומר שאם בתקופת טראמפ אתה לא בונה, אתה לא יכול לבנות בשום תקופה אמריקאית. אני רואה את זה, אגב, סליחה. אם זו הסתכלות. אז אני קצת מסתכל על זה בצורה אחרת. אני לא יודע למה אתה מתכוון בנייה ביהודה ושומרון. אני אישית, הגישה שלי היא בסופו של דבר שאנחנו, אני לא רוצה להתערבב עם הערבים של יהודה ושומרון, עזה או כל ערבים אחרים. אני כבר אומר, אני חושב שהשאיפה שלנו, ואנחנו נדבר על זה בהמשך היום, צריכה להיות חיים לצד הערבים ככל האפשר, בלי להתערבב איתם. לכן, אם אנחנו עכשיו הולכים ומנסים ליצור מצב שאנחנו מכילים ריבונות על עוד ערבים ומתערבבים איתם, אני לא חושב שזה טוב. אני לא יודע למה הכוונה לבנות יהודה ושומרון ואיפה. אני כן אומר שאנחנו צריכים, כמו עם גדר ההפרדה, ליצור מצב שאנחנו, יש לנו אחר כך אפשרות לנהל מסע ומתן על חלקים אחרים לא, אבל יש חשיבות לחבר את הגושים. אבל, וגושים, אני לא יודע, כל הדברים האלה בסדר. יש חשיבות מאוד גדולה. אבל אם אנחנו בסוף נמצא את עצמנו, מכילים עוד ערבים ולוקחים אותם ומתערבבים איתם, ומכילים על ערבונות, נותנים על אזרחות, אני חושב שאנחנו עשינו לעצמנו נזק גדול. זו גישתי. כן, אושרת כותבת, בועז, אתה פסימי, טראמפ מנצח, לא יעזור, ביידן מפסיד בגדול. לא אמרתי שהוא מפסיד. יש פה טבלת הימורים בערוץ, כאילו זה אני שמתי עם לב על טראמפ, אני לא, מה, כמה, לא מה אמרתי שהוא יפסיד, אני אומר, התפיסה שלי אומרת... מה? על מה אמרת? אני כתבתי טראמפ. מה זה הימור, אבל יש איזה... זה ה-wishful thinking או מה שאתה חושב? אם אתה מצליח, אתה מקבל מסכה של ביידן. תשמע, אבל לא זה מה שאני אומר, אושרת, מה שאני מתכוון זה, אז הפור ייפול עוד 4 שנים. מה זה משנה? טראמפ הרי לא ימשיך מעבר לעוד קדנציה גם אם הוא יזכה. ומה אז? אני מדבר על המה אז, אני מדבר על ההתנהלות הזאת שלא יכול להיות. אז תבוא ניקי אלי. שנייה. לא יכול להיות שאזרחי מדינת ישראל כל יום מתעוררים ובודקים מה קורה באמריקה. זו המדינה היחידה בעולם שבודקת מה קורה במקום אחר כדי לדעת איך אני... האם הבוקר יהיה גשם? בוא נסתכל על אמריקה. האם הבוקר, רגע, האם הבוקר אנחנו נבנה ביהודה ושומרון? בוא נסתכל על אמריקה. האם יחזירו את השגרירות או לא יחזירו? בוא נסתכל על אמריקה. תגיד לי, הסינים... התחרפנו, אנחנו טומטמים לגמרי. הסינים לא בודקים מהנשיא ארצות הברית. הסינים לא רואים, מסתירים להם מהכמות של האנשים. החומה הסינית מסתירה. לא, חבר'ה, אבל שם אגב, בודקים מבחינה עסקית. נכון, כלכלית. כלכלית. אוי, לך יהיה לנו קצת יותר טוב. זה לא שאנחנו לא מתנהלים. בוא, הם לא פריירים. הסינים לא התכופפו בפני טראמפ. אנחנו לא התכופפנו בפני טראמפ או בפני ארצות הברית. אנחנו מכופפים קבוע. קבוע. אם זה ביידן, אנחנו יודעים שנוכל אותה. ואם זה... מה זה הדבר הזה? רגע, שנייה. מה, בחרנו בו? באמת לא מצליח להבין את זה. אני חייב להגיד לך... פחדנים. קודם כל, תראה. ממה שאני יודע,
כולם בודקים מי נשיא ארצות הברית, כי העוצמה... אבל לא מהאינטרסים שלך, צרפת לא תבדוק מי נשיא ארצות הברית אם לבנות בפריז או לא. לא, בסדר, זה... מה בסדר? אז זה העניין. באספקט שנהיה בסדר, אבל למעשה הכוח של נשיא ארצות הברית כל כך גדול, לא רק מבחינת העוצמה הצבאית, גם מבחינת העוצמה הכלכלית, היכולת שלהם בגלל הדולר בעצם לכפות מדיניות על העולם היא פשוט אדירה. ולכן אפילו המעצמות, אפילו פוטין בודק מי, ויש לו אפילו דעה וכו'. לכן זה דבר טבעי. רק שלא סופר אף אחד, בודק. יכול לבדוק, אנחנו סופרים. מסכים איתך, מסכים איתך. אגב, תענוג לשמוע את הרעמים ואת הברקים בחוץ, וזה תענוג. רגע, זה אחר. את הרעמים. כן. מדאיג אותי. לא, לא מדאיג, לא מדאיג. הקדוש ברוך הוא ככה מכין אותנו לקראת מה שהולך להיות. כן, אושרת כותבת, בועז, אחרי 4 שנים, אישה תהיה נשיאה רפובליקנית. אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, אנחנו לא יודעים מה יהיה בעוד 4 שנים. לא יודעים, ושוב, זה העניין, אושרת, שמתעסקים במי יהיה. מה אכפת לנו מי יהיה? זה בדיוק הבעיה. אני לא אומר שלא צריך, אני לא אומר שאנחנו לא, שארצות הברית לא טובה לנו, אני לא אומר שטראמפ חשוב לנו, הלוואי והוא היה ממשיך 200 שנה. אני אומר שהתלות שלנו בארצות הברית היא תלות בעייתית. וזה את אנשים שאתם מסכימים איתי. מסכים איתך לגמרי, מסכים איתך לגמרי, אנחנו צריכים להיות הרבה יותר עצמאים. ואני אתן לכם סתם דוגמה, כשנתניהו עשה עכשיו קצת עסקים עם סין, עקמו את העין בארצות הברית. למה? כי הם רבים איתם, אז אנחנו גם צריכים... מה זה הדבר הזה? נתניהו, אבל אני חייב לומר לך, ניהל מאוד מאוד יפה את מערכת היחסים הבינלאומית. תשמע, הוא המנהיג היחיד שנמצא גם בקשרים מצוינים עם ארצות הברית. וגם עם רוסיה, תשמע, זה בלתי נתפס, פונים אליו כדי... כדי ליצור קשר עם רוסיה, למשל, או בין ארצות הברית לרוסיה, אפילו ממש מעורב במגעים ביניהם. לכן אני חושב שהמדינות של ישראל מלאת מצוין ברמה הבינלאומית, אבל כמו שאתה אומר, בדיוק, מסכים איתך, אנחנו צריכים להיות הרבה יותר אמיצים מהבחינה הזו, הרבה יותר עצמאים, הכוונה. כן, צריכים להיות עצמאים, וצריכים מדי פעם, אני אומר, תשמע, אני לא אומר מחר בבוקר להתחיל לבנות, אני כן אומר, אבל זה לא סופרים אותי את מה שאני אומר, אז אל תבנו את כל הדבר, אבל תשים פה 5,000 יחידות, פה 10,000, לאט לאט, לאט לאט. יגנו אותך, יגידו, טק, טק, תבנה, תבנה, תגיע עוד 2 שנים, 100,000 יחידות דיור. שינית את הנושא הדמוגרפי, שינית את כל מה שלא מסע ומתן עתידי יעלה, לא יפנו 100,000 בישראל. יחידות דיור, שזה הרבה יותר אנשים. ואתה קובע עובדות בשטח. הערבים ממשיכים לבנות, עם הסכם או בלי הסכם, ואף אחד לא אומר דבר. רק הם בונים איתם בנגב, אני מזכיר. הם בונים איפה שבא להם. בונים בנגב, ובונים ביהודה ושומרון, ובונים בגזרת מעלה אדומים. הם עושים מה שהם רוצים. ואנחנו מסתכלים, מה יגידו בארצות הברית? לא יודע, אני חוזר ואומר, ההתנהלות שלנו בעניין הזה היא בעייתית, אבל אם כבר החלטנו להתנהל ככה, תגנבו. תעשו פה ושם, תעשו קצת, תעשו זה, תעשו זה, תעשו זה. לא צריכה להיות בעיה. זה ככה צריכה לעבוד ההתנהלות הזאת. אבל יגיד מי שיגיד, לא יודע אם אתם שומעים פה... רעמים. תענוג בירושלים לשמוע את הרעמים. איזה כיף, איזה כיף. תנקה את הכל, הכל. תנגיף גם הזה, איך תדע אם זה לא יכפיל אותו. מי יודע, אנחנו לא יודעים איך זה עובד. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים, חברים, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, עורך דין אילן ציון, שיטת התיקים הפתוחים בפרקליטות. מה שאני קורא לזה על הגריל, השיר על האש, את כולם. כן, תשמע, זה היום מתפרסם באתר של 0404, אגב, אמירה של בצלאל סמוטריץ' שתקף את היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, על כך שהוא משאיר תיק חקירה נגד השר דרעי פתוח, כדי לשלוט בו ובהחלטות שלו. מדובר על נובמבר 2018, המשטרה מגישה המלצות בתיק של דרעי, ואחרי זה הוא שואל למה אחרי 2 שנים, אין החלטה, כי היום... דרעי כמדומני לא הגיב, כנראה מאשר כנראה את הדברים. כן, באמת שגם אתה יודע, שיש לך תיק פתוח, אתה גם לא מדבר, כי אם אתה מדבר, אז אתה לא רוצה להרגיז אותם. דרך אגב, אנחנו רואים בדיוק את אותה שיטה, שמנדלבליט עצמו מתלונן עליה. אנחנו זוכרים שזה בדיוק מה שהוא אמר על שי ניצן, נכון? עם ניסנקורן, אותו דבר. נכון, עם ניסנקורן אותו סיפור. יש להם, יש איזשהו... אנחנו צריכים להבין את הדבר החמור הזה. הפרקליטות מצאה מבין 1,000 השיטות שיש לה, אינספור השיטות האלה, עוד שיטה בעצם לשלוט באנשים ובעצם לאלף אותם. אני מזכיר לכם שאביגדור ליברמן, זוכרים, היה לו לדעתי איזה 10 שנים תיקים פתוחים, 10 שנים עד שסגרו אותם או משהו כזה. מה זה צריך להיות הדבר הזה? אבל אם יש לך תיק, יש לנו, יש איזושהי עבירה, זה נורא פשוט לך תבדוק אם יש עבירה. קדימה, תגיד. אין ראיות, אין כלום, זאת אומרת, סגור את התיק, מה פתאום אתה משיק תיק פתוח? וגם מנדלבליט עצמו מוחזק עד לרגע זה. בדיוק, ודרך אגב, זה השיטה של מלאלף אנשים.
להחזיק עליך תיק פתוח, או לפתוח אותו ולא לסגור, זה חמור מאוד. וכמו שאומר היועמ"ש, להחזיק אותך בגרון. בדיוק, בדיוק. אני רוצה לצטט איזושהי אמירה של מישהו שרשם כך. באת מוכן היום, אני רואה. כן, תמיד. לשיפור בקצב הטיפול בתיקים, נודעת, בתיקים פליליים, נודעת גם חשיבות רבה מבחינת אמון הציבור בתביעה הכללית. השתאות ממושכת בטיפול בתיקים פליליים פוגעת באופן משמעותי באמון הציבור במערכת אכיפת החוק. אתם יודעים מי אמר את זה? מנדלבליט. הנחיה של היועץ המשפטי לממשלה, מספר 4.102, משך הטיפול לתביעה עד להגשת כתב אישום, אומר את הדברים האלו באופן ברור. הוא אומר שיש קיימת חשיבות רבה בקיצור משך הזמן הנדרש לחקירה המשטרתית של חשודים בעבירה להכנת כתב אישום או להכנת כתב אישום על ידי פרקליטות המדינה ולדיון בבית המשפט עד להכרעת הדין. אז אני הייתי אומר נאה דורש, נאה מקיים, אבל מה לעשות שכשמדובר בנחקרים שהם בעלי השפעה שיכולים להשפיע על החוקרים ויכולים להשפיע על מקבלי ההחלטות, אז כנראה שיש איזשהו טעם אחר מדוע להחזיק את התיקים האלו פתוחים. כנראה שמחזיקים אותם לגבי אנשים מסוימים, לגבי אנשים בעלי תפקיד, אנשים שיכולים להשפיע על מקבלי ההחלטות. כי אני אומר לך מהניסיון שלי בהליך פלילי, כשמדובר באזרח מן השורה, עושים הכל על מנת לייעל את ההליך. הכל על מנת לקדם את ההליך. בניגוד לכל ההתנהלות שמדובר בבעלי תפקידים ובפוליטיקאים. אבל ביקשת, אמרת שמנדלבליט נאה דורש נאה מקיים, נכון? כן. הוא רוצה אבל. אבל, לא אבל פרקליט המדינה לא מאשר לו. הוא באמת שהוא רוצה. אבל שתבין, זה אמירות של היועץ המשפטי לממשלה. לא כן, שמיש. אני אומר לך, אבל הפרקליט אומר שהוא טועה. שהוא, אגב, שהוא... אמירות שהוא דורש... מעניין איך נראית ישיבת עבודה לו. בין היועמ"ש לפרקליט המדינה. הוא עושה זום עם עצמו, סלפי, ומחליט מה... זה לא נתפס הדבר הזה. זה לא נתפס, זה גם נמשך עוד בינתיים, זה נמשך. זה נמשך, הכל בסדר. הוא מנהל את העניינים. השר לא יכל לקבל החלטה, הוא מקבל. תקשיב, הם מצפים. אין יותר ניגוד עניינים. זה הרבה יותר גרוע מה שדיברתי על אמריקה קודם. אין יותר... זה הטמטום הכי גדול של המדינה הזאת. אין ניגוד עניינים יותר חמור מהמקרה הזה שבו היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט משמש גם בפרקליט המדינה, כשהוא, יש לו תיק פתוח. שגם לא אכפת להם שאתה אומר את זה. נכון. זה הרבה יותר, הם שמים עלינו קצוץ. נכון. שמים קצוץ. הם יודעים בדיוק את מה שהם עושים, הם רואים בדיוק, אנחנו אומרים להם את מה שהם עושים, והם עושים קצוץ. נכון. שמים קצוץ על הכל, אתה יודע, עבירות הבנייה של ליאת בן ארי. אני לא רוצה לדבר עכשיו על אסתר חיות, אם סיימת עוד מעט שבעה, עשינו לנו הפסקה של כמה ימים בעניין, אנחנו נדבר, גם הוגשה תלונה, אנחנו לא יורדים מהסיפור הזה, הייתה שם נטו עבירת בנייה, לא יעזור שום דבר, אף אחד לא יכול להגיד אחרת, כולם יכולים לעמוד על הראש, ואני אמשיך ואומר את הדברים האלה, זה בדוק, נעול, נצור. בסדר? זה יטופל, לפחות ברמה שלנו, מה שאנחנו יכולים, מבחינת תקשורתית. אבל אתה היית מצפה שיבוא מנדלבליט כזה, אפילו מישהו אחר, יזמן את ליאת בן ארי, אני מדבר עכשיו על זה, אתם יודעים, רוצים, לא רוצים לתקוע אותה, בסדר. יזמינו אותה. למרית עין. יגידו לה, לא, עזוב מרית עין, אמיתי, עזבו אתכם, יגידו לך, גליאת. זה לא בסדר מה שעשית. את כרגע, למשל, את הנכס שלך, בוא נדבר על ראש העין, כן? הבן אדם שסוחר שם, תוציא אותו כרגע, עד לבירור העניין. פשוט, בלי... כולה, הבן שלה, הבן שלו, כל המשחקי תרללת להזיז את המפגינים, הם עושים, הם שמים קצוץ על המדינה. הם שמים למה? קצוץ על החוק. אתה יודע למה? זאת הבעיה המרכזית. אתה יודע למה, בועז? תקשיב, הם, יש להם שליחות. הם עוסקים עכשיו בשליחות. הם פשוט, כל הגוף הזה, כל המערכת המשפטית, הפרקליטות, בגץ, כל המבנה הגדול שמצאו, עוסק בשליחות. שליחות של, של רובוטים, הם לא מסוגלים גם לעשות משהו אחר, הם לא יכולים לעשות משהו אחר. זה נכון, אבל זה שליחות להשלים את ההפיכה שלהם. עכשיו הם מתעסקים עם זה. הם צריכים מהר מהם, עושים דברים עזועים, חמורים, מטורפים, שאתה יודע מה, בכל מקום בעולם היו רואים את זה, היו פשוט מזדעזעים ומתחלחלים. אנחנו יכולים להגיד עד מחר בבוקר, הם לא שמים עלינו בכלל, כמו שאתה אומר. עיקר, מהר מהר, כי עוד מעט אתה גם ככה לא תוכל לדבר. אני ואתה וכולם, גם ככה נשתוק. לכן אנחנו, הם מטרנזישן, הם במעבר כרגע, מקצת לפני הדיקטטורה, לדיקטטורה מוחלטת, ואז הם כבר רגועים. לכן כל מה שאנחנו, כל מה שאנחנו רואים כרגע, לא יקרה, זה לא יקרה, כן. במעבר הזה. לא יקרה, כן. תראה, אני רואה את הדברים באופי יותר אופטימי. אני חושב שהשחרון הכוח שלהם מתחיל להידלל. אני חושב שהם מבינים שהם כבר לא יכולים לעשות מה שהם רוצים. אני חושב שהם יודעים
שיושבים להם על הזנב, ולאט לאט, אתה יודע, סדקים קטנים, קטנים, קטנים. זה נכון. בסופו של יום, בסופו של יום, אין דבר יותר חזק מקולו של העם. כן. תראה, אם היית אומר לי, שאנחנו, לפני 5 או 10 שנים, שאנחנו נשב באולפן, ונדבר על עבירות בנייה בבית של נשיאת בית המשפט העליון, הייתי אומר לך, תקשיב, אתה איש עזוי, אתה צריך טיפול כפוי אצל הפסיכיאטר המחוזי. אני אומר את זה באופן מאוד, בוא, תשים לב, הייתי אומר, פרשה לכאורה, מתחת לרדאר עברה. מה הסיכוי שהנשיא אהרון ברק יהיה נשיא בית המשפט העליון, ואשתו נשיאת בית הדין הארצי לעבודה? נכון. תסביר לי, אני שואל, מה הסיכוי לדבר כזה? ובאיזה גיל מישהו קיבלה? מישהו דיבר על זה. ובאיזה מישהו גיל קיבלה? ובאיזה גיל היא קיבלה את ראשון עריכת הדין שלה כשהיא שיניתה? בשנות ה-40 מדעתי. פשוט מטאור. איזה מטאור? לא, אתה יודע מה? זה לא מטאור, זה, אני לא יודע משהו יותר מהיר. זה חללית. לא, זה מנדלבליט, הוא הכל. זה חללית. ושתבין, הדבר הזה, מי דיבר על זה בכלל? אולי איזה באיזה עיתון צדדי, איזשהו משהו. מי דיבר על זה בכלל? אני דווקא... ואם מישהו מדבר על זה, הם סופרים אותך? אני אופטימי מאוד, אנחנו בקו שבסופו של יום החומה הסינית הזאת תיפול. אני חייב לומר שאני קודם כל מסכים עם האופטימיות שלך. אני רק אומר שיש לנו עוד מאבק גדול מאוד לשם. נכון, נכון. והמאבק הזה, כמו שאני אומר פעם העשירית, הוא לא רק בקלפי, הוא בכל המדינה, הוא ברחובות, והוא ילך ויגדל, אבל אנחנו נגיע לשם בסוף אביחי. אנחנו חייבים לעשות את זה, כי התמנון הזה שיש לנו פה מול העיניים, אנחנו יודעים את המטרה שלו, והמטרה שלו בעצם זה לבטל את הרוב היהודי בסופו של דבר, להפוך אותנו למדינה לא ציונית, לא יהודית, וזו הסכנה הגדולה שלנו. לכן אין לנו ברירה להילחם על זה, ואנחנו נצח, אין לי ספק. נראה אם ננצח, אנחנו נצח. אני תמיד אומר דבר כזה, ואני די מסכים עם חג'בי. קודם כל אי אפשר לנצח את העם. אין יותר חזק מכולו של העם. במיליון דברים הרבה יותר גרועים. נכון. ולהבדיל, אני אומר, עברנו את פרעה. מדינות טוטליטריות נפלו. כן, תשמע, צריך להסתכל על הכל. אנחנו עד לפני כמה שנים היינו במצב של אי-ידיעה. אולי אתה ידעת, אני קצת, אבל... נכון. הציבור לא ידע. היום הציבור יודע מי זה אילן ציון, וחפי, ואני, וערוץ 20, ו-04, ודברים שהוא לא ידע קודם. קודם כל זה השלב של ההכרה. ההכרה הזאת, במצב המטורף הזה, אתה יודע מה היא מביאה, מה שאני תמיד חוזר עליו? היא מביאה בסופו של יום, עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש, עוד חמש, היא מביאה מנדטים. מסכים. היא מביאה מנדטים. וכשהמנדטים יגיעו, אלה נבחרי הציבור יחששו, כי היום שים לב מה אנחנו עושים, דגים, כל הדברים האלה שקורים ברשת, הם מקבלים בראש. חברי הכנסת מקבלים בראש, מדי פעם הם מצייצים, מדי פעם הם כותבים לנו לתוכניות, אתה יודע הרי מה אני מדבר. אתם מכירים את הדברים האלה. ובסופו של יום, כשיהיו שם 63, 64, 65 מנדטים, יש ללא אדון ליברמן, אלא אמיתיים של שינוי, השינוי הזה יבוא. למה? ואני אתן לך גם דוגמה, גם מי שאומר שבנט לא ייקח חלק בסיפור הזה ושקד, הם היו מריחים טוב את הסקרים, מאוד מבסוטים, כן? נכון או לא נכון, אנחנו לא יודעים, נדע בזמן אמת. אבל גם בנט יודע, כי הוא ימין, ובבוא היום ידפקו גם אותו. זו אותה שיטה, אתה בעצמך הרי אומר, זה לא נתניהו, זה הרעיון הכולל, וכל מי שיפריע להם בדרך, יקבל את הבומבה. אז אני אומר לך, כשיגיעו לנהר הזה, בסופו של דבר, כולם יצלחו אותו יחד, כולם יקבלו את ההחלטות היחד, ובגץ יחזור למקומו הטבעי. נכון. אין, זה לא יקרה. הדמוגרפיה גם כאן. כל מה שקורה כאן זה הכל ימינה, ימינה, הולך לכיוון הימין, לא ימינה המפלגה, אלא לכיוון הימין, זה הולך יותר לצד הזה, ובסופו הדבר השינוי יבוא. כשלא דיברנו וכשלא ידענו, זה המשיך 30 שנה, חפרו לנו מתחת. שהשינוי, עשו מה שהם רוצים. אגב, רק בעוד משפט אחד, גם הסקרים, ואתם יודעים, אני לא חסיד של סקרים, אני לא מאמין בסקרים, כי אני לא מכיר כאלה שפגעו, זה, בפוקס, אולי במשהו. מעיריית ירושלים לבחירות, שאני זוכר את הבדיחה הזאת שהייתה ערב בבחירות, שמה שאמרו בכלל היה בן אדם שלישי בסוף, וגם מה שקורה, וגם הסקר האחרון שראיתי שפורסם, אומר שהוא שומר תמיד על הגוש. הגוש הימין הוא אומר 65 מנדטים. ואגב, יגידו מה שיגידו כולם, בנט לא יישב עם יסבק, ולא יישב עם לפיד בסופו של דבר, אם זה היה חלק ממפלגה שהיא כוללת חרדים, אז כן. החרדים זה חבל ההצלה של הימין בימים אלה, אין מה לעשות, זאת המציאות. היא לא הייתה לפני 10 שנים, היא נמצאת היום. למה? כי השמאל, שאיבד מתפיסתו של השלום,
של כל ההמצאות שלהם, שנעלם, נשאר רק עם דבר אחד, חוץ מרק לא ביבי. הוא התחיל לפגוע בתקופות האחרונות, כולל כחול לבן, בשבת, בכל הנושאים של החרדים, שימו לב, הם הלכו על זה. לפיד הולך על החרדים, הם הלכו גם ליברמן, כי כבר לא נשאר להם מה לעשות. ועם החרדים אתה יכול לעשות הכל. הם יכולים להיות שמאל, הם יכולים להיות ימין. דבר אחד הם לא היו, נגד ההלכה. ומי שהלך נגדם, נגד השבת, בעצם חיבר אותם עם חוטים של דייג, הוא חיבר אותם לימין, והדבר הזה נותן לי להבין או לראות או להאמין שעם הזמן, עם הזמן, ככל שיחלוף הזמן, וזה לא משנה מי יעמוד בראשות הממשלה, אבל גוש הימין הזה ישנה את בגץ. ישנה, אין להם ברירה היום חברי הכנסת, כל הדברים שאתה מדבר עליהם כאן, שאתה מדבר עליהם כאן, אני חושב שתסכימו איתי, הם לא יכולים ללכת נגד העם, בסופו של דבר. רק שנייה, רגע, אם אפשר. כן. תראה, קודם כל צריך לזכור שהגוש הזה שיהיה כביכול ימין, אני שוב מזכיר ואומר, כל הזמן מזכירים ימין, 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 אבל הנקודה היא, מבחינתי, כרגע אנחנו מתעסקים במאבק להוציא את השליטה מהידיים של בגץ ולהעביר את זה בחזרה לכנסת ולממשלה. זה הימין עכשיו שזה רלוונטי. לא הימין שעכשיו לבנות עוד התנחלויות וכו'. זה פרגע פחות חשוב. ובצד הזה אני מאוד מודאג מימינה, כי אני, כמו שאני רואה את ימינה, אני לא רואה אותם נאבקת נגד מערכת המשפט. עכשיו, יכול להיות מצב שיהיו 65 מנדטים לימין, ואנחנו נראה שמערכת המשפט ממשיכה לגדול. וצריך לזכור, מאחר שמערכת המשפט עובדת על שינוי האיזון הדמוגרפי, ולהכניס לפה מוסלמים, למנוע את הוצאה של המסתננים, לעשות איחוד משפחות, להכניס מילת נשים, הדבר הזה הוא נורא מסוכן. יכול להיות שאחר כך יהיה לנו מאוד קשה, ואנחנו נדבר על זה יותר מאוחר, על הנושא של מה שקורה בצרפת, למשל. אנחנו רואים מה שקורה, שהאסלאם הולך וגדל ומתחזק, ואיזה סכנה זה יוצר כלפי הציבור. בחצי מילה. אפרופו סקרים, אתה רואה באופן ברור בשנים האחרונות את הסקר הכי ברור שיש כיצד אמון הציבור במערכת המשפטית ירד מ-80% ל-60%, ואם אני לא טועה סקר האחרון, אם אני לא טועה, הרי 45%. מבחינתי הסקר הזה הוא לא נחלק לימין, שמאל. הסקר הזה הוא סקר שבו מראה באופן ברור את הקושי שאנשים מודעים לו שיש לנו במערכת המשפט. טוב, אנחנו נצא חברים להפסקה אחרונה, מיד נשוב עם נושאים נוספים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים מהחלק האחרון של התוכנית גשם בחוץ, תענוג, פשוט כיף. שני נושאים שמעלים לנו כאן, גם המפגינים בבלפור וכו', וגם, אני מסי לדבר על המפגינים בשטח ההפקר בבלפור, אבל גם ג'קי אמסלם שכותב כאן, הצרפתים לא למדו מה עשו להם בלג'זירה, הצרפתית, עכשיו ילמדו. וזרקת בדיוק משהו לגבי צרפת קודם, אז הבמה שלך. תראה, כן, מה שאנחנו רואים בצרפת כרגע, וכדאי שכולם ישימו לב, זה התפתחות מאוד מאוד חמורה ומסוכנת. עכשיו, האמת היא שהיא כבר קורית כמה שנים. אנחנו רואים את האיסלאמיסטים בצרפת, פשוט בעלי בית. מבצעים מעשים מטורפים לחלוטין, עורפים ראשים של אנשים, תקשיב. אני מזכיר לכם שהיו מספר פיגועים בצרפת, היה את הפיגוע הזה עם הדריסה שלה בניס, זוכרים, 96 הרוגים, זה עם המסעית. היה פיגוע שם, אני לא זוכר, זה היה באיזה תיאטרון, נכון? כן. והנה עכשיו עורפים, עכשיו התחילו לערוף ראשים. עכשיו, אני זוכר עוד לפני שנים, שהייתי פוגש צרפתים, הייתי אומר להם, תקשיבו. יגיע אליך. לא יגיע, אתם לא מבינים, אתם נמצאים במלחמה, אתם עוד לא קלטתם. אתם במלחמה מול האסלאם. עכשיו אתם תראו, אתם הכנסתם את החיילים של האסלאם פנים, מחכו. אתם עכשיו במלחמה, עכשיו יש לכם בעיה, כי האנשים האלה הפכו לאזרחים שלכם. מה תעשו עכשיו? מה תעשו עכשיו? איך אתם תצאו מזה? ואתה רואה שהם לא יכולים לעשות שום דבר. מה הם עושים? התגובה של מקרון הייתה, אנחנו לא נוותר על הקריקטורות, ויש להם קטע של להוריד את הבורקה, שאנשים לא יכולו לשים בורקה. זה הכל שטויות, הלו. הלו, זה לא באמת להילחם מול האסלאם. זה בסך הכל לנסות כביכול להראות שאתה שומר על הזכויות מולם. אתה לא יכול לשמור על הזכויות. המחיר ילך ויעלה. העריפת הראשים, הרצח של צרפתים וכו'. הם למעשה נמצאים במצב שעכשיו עושים להם פוגרומים כמו שהיו ליהודים פעם באירופה, עושים עכשיו פוגרומים מסלאמים. זה קטע שלא מחפשים את היהודים, מחפשים אותם. כן, נכון, עכשיו הנוצרים, עכשיו עושים פוגרומים לנוצרים, זה מה ש... מי הביא אצל עצמו? הנוצרים. רק שהצרפתים לא יוצאו כולם מאות לפה, לא ליהודים אני מתכוון, כן? כן, עכשיו, מה אני אומר? תראה, האמת היא שהבעיה הזו היא בעיה מאוד חמורה בכל אירופה, זה יקרה גם לגרמנים, גם, אתה יודע, עוד לא הרבה זמן הגרמנים ירגישו כמו שירגישו פעם היהודים. גם מוסלמים ירדפו אחריהם. אתה מסכים איתי עם דבר אחד, כן. שכולם עושים הפרדות, דאעש, חמאס, חיזבאללה, אני אומר שכולם אותו דבר. אתה צודק במיליון אחוז. חיזבאללה יוריד לך את הראש, תקשיב, בועז, ודאעש יוריד לך את הראש, וחמאס אותו דבר. בועז, אתה צודק במיליון אחוז, יותר מזה אני אומר.
יותר מזה אני אומר, לא מה זה דאש ואל-קאידה וכל אלה. זה בסך הכל אנשים שבראש המחנה המוסלמי, הקיצוניים יותר, אבל הרבה פעמים אתה רואה שאנשים, למשל, תכף דוגמה, יכולה לבוא משפחה מוסלמית נורא נחמדה מתונה, אבל הילדים שלהם יהפכו פתאום לדאש נכון. כאלה. סליחה, ברגע שאתה מכניס מישהו שהוא מוסלמי, מאמין בדת האסלאם, אתה נכנסת עכשיו את הפוטנציאל לקבל את דאעש של קאידה, וזה לא משנה... כמובן שאנחנו לא מדברים על אלה מוסלמים שמגנים אותם והכל, כי כן, יש גם... כן, אבל תראה, אבל מה זה הזו שמגנים אותם? הלוא בסופו של דבר זה כמו... לא משנה, יודע... הם מגנים אותם, הם לא כמוהם, לא, זה צריך לומר. למה זה... תראה, כל הערבוב הזה הוא הבעיה. הלוא הפעם היו מדינות למוסלמים, היו מדינות לנוצרים, לא הכל בסדר. למה הסתכמתם להתערבב איתם? ברגע שאתה מתערבב איתם, אתה תשלם את המחיר. לכן אני אומר, אנחנו צריכים ללמוד מזה. אנחנו צריכים להבין, אתה לא יכול להתערבב בסופו של דבר עם מוסלמים, כי מוסלמים לא יכולים לקבל אותך. ולא נעים להגיד, כן נעים להגיד, לא, אין מה להגיד, צריך להתחיל להודות במציאות הזו. עכשיו, הבעיה של העולם המערבי, שהוא קורא לזה גזענות. ברגע שאתה אומר את האמת הבסיסית הזו, זה נקרא גזענות. וזה אגב, הסוף שלו. כי כל זמן שהוא לא יכיר בעובדה הזו, שזה משהו שקשור בהישרדות, הוא הולך לקראת הסוף שלו. תראה, אני... מסכים עם אילן במובן הזה שזה לא קשור רק לצרפת, זאת אומרת הרפובליקה הצרפתית במובן הזה, אלא זה קשור, אנחנו נראה עוד בהמשך במדינות המון, מדינות אירופאיות רבות, שבו, יודע, במדינה דמוקרטית יש מושג שנקרא דמוקרטיה מתגוננת, לא הכל זכויות אדם. זאת אומרת, יש איזושהי נקודה ארכימדית מסוימת שהדמוקרטיה צריכה להתגונן. זאת אומרת, אם יש למשל, כמו שאומרים, כשהזכויות אדם מגיעות במטוטלת לרמה של 90%, או סליחה, לרמה של 100%, שזכויות אדם גוברות על הזכות לחיות, או זכויות אדם הן גוברות על הדמוקרטיה עצמה, אז פה הדמוקרטיה נהיית אנרכיה. וזה מה שהולך בצרפת, וכל עוד המדינות הדמוקרטיות האלו לא יבינו, לא ישימו את הנקודה לפני שהם... מה שנקרא עוברים את המונח דמוקרטיה מתגוננת, הם צריכים להבין שדמוקרטיה של שלטון הרוב, של זכויות, שמה שנקרא לא לדכא את המיעוט, אבל עדיין יש דמוקרטיה שהיא מתגוננת, שהיא צריכה לגונן על עצמה ולקבל החלטות שיגרמו לכך שכל ההתנהלות הזו, לדוגמה, בוא תיקח את כל המוסלמים בצרפת, הרי מה הם באו ואמרו? או אנחנו לא יכולים לסגור את השערים בפני המוסלמים. אנחנו לא יכולים לסגור את השערים בפני אף אחד. אנחנו נותנים, כל אדם יש לו זכויות אדם, הוא רוצה ללכת עם בורקה, הוא רוצה לקיים את המנהגים שלו הכל. אבל ברגע שהם רואים שזה מגיע לאלימות כזו, מה זה אלימות? לאכזריות כזו, הם פספסו את הנקודה של דמוקרטיה מתגוננת, ומפה יוצאת אנרכיה מטורפת. וזה יקרה לא רק בצרפת. זה יקרה בכל המדינות. טוב. כך לדוגמה, רק משפט אחרון, דוגמה, אם אני לא טועה, פולין זו מדינה שלא הכניסו, אם אתם זוכרים את הפליטים שבאו מסוריה, ועכשיו אתה מבין שבפולין השקט נשמר, לעומת במדינות בוטר, זה לא רק בצרפת, זה בגרמניה, זה בבלגיה, בהמון מקומות, שיש את הקושי והאכזריות הזה עם האסלאם. טוב, עוד מעט אנחנו נדבר על שטח ההפקר שם ליד מעון ראש הממשלה. לפני זה קצת תגובות. מאיר מזרחי כותב על מה שדיברנו קודם, בועז, תהיה כבר מציאותי, בשקלול כלל האינטרסים, אין לנו יכולת לקיים מדינה ללא ארצות הברית, דוגמה קטנה, חיל האוויר, מאיכן נביא מטוסי על. לא מסכים, מאיר מזרח היקר, לא מסכים. אני יכול לומר לך בוודאות ששום מדינה בעולם לא יכולה להתקיים ללא המוח היהודי. גם במטוסים בארצות הברית יש חלקים אצלנו, האינטרסים הם משותפים, צריך לומר את הדברים האלה. זה נכון שאנחנו הרגלנו את ארצות הברית שאנחנו תלויים בה, אבל אני אזכיר לכם דבר אחד קטן, אני אלך למעצמה אחרת, הזכרת קודם את פוטין, ורוסיה, ואני אזכיר לכם משהו. את הכותרות לפני שנה וחצי, שנתיים, הם זוכרים? ישראל לא תוכל, כל התקשורת הרק לא ביבי, תקשורת השמאל, המוציאת כותרות שהמוח שלה קודח מרוב מה לחפש, אני מזכיר לכם. טילי ה-S60, אתם זוכרים? לא נוכל, נתניהו לא יוכל לתקוף יותר, אתם זוכרים? לא יוכל לתקוף יותר בסוריה. דקה. לא יוכל. פוטין עכשיו שם שם את הטילים, ואנחנו לא יכולים יותר. עשה עסקה, אתם זוכרים את זה? מה קרה מאז? לא נדבר על מספרים, כי אנחנו לא יודעים בדיוק את המספרים. היו שם יותר תקיפות גורמים, מאשר מעזה. על פי שם... גורמים זרים, כן. יש יותר תקיפות מאשר הנסיעות שלי מקריית אתא לירושלים. כל הזמן יש פעילות. אז חברים, הנה פוטין הגדול וכל הזה, ו... פוטין צריך את נתניהו, וטראמפ צריך את נתניהו, ואחד צריך את השני, כשיודעים לעבוד בהרמוניה זה בסדר. אבל יש דברים שבלתי מתקבלים, כמו הטורקים ששמים כסף ובונים פה במזרח ירושלים.
מה? מה אנחנו מטומטמים? מה אנחנו לא יודעים שאנחנו לא יכולים לתת יד לדברים האלה? זה סוג של ריבונות. תראה. זה סוג של, בדיוק על הדברים האלה אני מדבר, האיחוד האירופי. תסתכל, דיברת על הנגב קודם, על הבנייה הערבית בנגב. סו, לקחו את הרכב, סו לנגב, אתם תראו שם, ליד האזורים של הבדואים, אתם תראו קרוונים עם לוגו של האיחוד האירופי. הם הביאו את זה לכאן, הם בונים כאן, ואתה תקפץ. אגב, המדינה שלהם. אגב, האיחוד האירופי צריך להבין, למרות שנשמע מקום נחמד, כי אנחנו אוהבים לנסוע לאירופה, האיחוד האירופי זה גוף שמתנהל להרבה מאוד פעמים בצורה פשוט אנטישמית. יש פה ממש ניסיון, בייחוד של גרמניה ומדינות נוספות, שאחריות, אנחנו יודעים למה הן אחריות, הן מזרימות המון כסף לגורמים שחותרים תחת המשילות ותחת השלטון שלנו. וזה חמור ומזעזע. דרך אגב, אפילו החוקים שאמורים לי, אפילו החוקים שכבר עברו בנושא של שקיפות של כספים, גם הם לא נאכפים. טוב, אגב, הטילים זה S300, לא S... לא זוכר כבר. 400, אני חושב. 400, כן. לא 400, לא 300, לא 60, לא 20, לא 0. כלום. אז הביאו להם, נו, מה קרה? אז אנחנו צריכים באמת לשים לב לדברים האלה. אנחנו מתנהלים, כשאנחנו רוצים להתנהל, אנחנו מתנהלים מצוין. מעולם אף אחד לא עצר אותנו. בואו נשים את הדברים על השולחן. עיכב, צעק, תצבן, גינה. תתקיפה בעיראק בתקופת מנחם בגין, שכולם התנגדו. אז הייתה תקיפה. 81. הייתה תקיפה. וכמה חשוב שהיא הייתה. נכון. טוב, בואו רגע בדקות האחרונות שנותרו לנו. אנחנו הראינו היום תיעוד במהלך התוכנית הסיפור המרכזי של הראל סגל ושלי, של הביא מוטי קסטל שלנו, של מפגינים בבלפור, שתקפו במוצאי שבת שוטרים. תקפו אותם, ומה רואים את השוטרים? הם מלווים את השוטרים עד כמעט לתחנה. השוטרים פשוט עוזבים, בורחים משם למעשה, הולכים. לא מגיבים לתקיפה הזאת, הולכים. ואז הערב מגיעה תקיפה נוספת, שמעתם במבזק של פקחים של העירייה שם גם כן, כנראה שבאו לתת דוחות לכלי הרכב, וזה מה שקורה שם במחאות המטורפות. ממש מדהים, זה בטח אנשי שמאל, תן לי לנחש לו, כי לא ראיתי את זה. נכון, זה ברור. אתה רואה, אפילו, אני אפילו לא יכול לנחש לבד מה קורה פה. ברור שאם אלה אנשים מהימין, הם לא היו זוכים ליחס הלחני, כי פשוט המשטרה לא מפחדת מהימני, מפחדים מאחד מהשמאלנים. הנה, מראים לנו את זה בדיוק שם, את התקיפה הזאת. אני אגיד לך מעבר לזה. בוא נקדים קצת. הימין לא היה תוקף את השוטרים. זה ברור, זה ברור. בוא נתחיל מזה. זה ברור, ותשמע, עצם זה שבכלל מאפשרים להם, זה הכל מתחיל מזה שמאפשרים להם בכלל להפר את חוקי הקורונה. סליחה, מה זה הדבר הזה צריך להיות? מה הדבר הזה בכלל שהמשטרה, מי בכלל, אני אומר, במדינה נורמלית, מי בכלל יסמיך את המשטרה לגלות גמישות כלפי איזשהו עובר עבירה כלשהו? בכל העניין של, בכל מנקטע כזה. בכל העניין, בנושא של ההפגנה, של ההפגנות בבלפור, אני מסכים איתך לחלוטין שההפגנות האלו הן אך ורק בשל החלטות בגץ. מבחינתי כל מפגין שאני רואה... הוא אמר את זה אגב הרבה לפני שהיה החלטות. כל מפגין שאני רואה שם שמפר את ההנחיה, כל מפגין, אני רואה שרשום לו על המצח באישור בגץ. ההחלטה של בגץ בנושא של השכנים שם הייתה החלטה שערורייתית, הייתה החלטה כזו שאין לה קשר למציאות, היא הייתה החלטה שבו פוגלמן, השופט פוגלמן קובע שזה הכרח בל יגונה, שאי אפשר לבטל את ההפגנות האלה. אני הייתי אגב מוסיף אביך ואומר, שנכון שבגץ בעצם נתקבע את הכיוון, אבל מי שמיישם את המדיניות של בגץ, צריך לשים לב, זה הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה. שלמעשה הם המשך של בגץ, זה הזרוע, זה החדק של הבגץ הזה, והוא עכשיו בעצם מקל עם המפגינים, נותן להם לבצע את, בגלל שבגץ אמר לו, תשמע, או הם יודעים שהם צריכים בעצם ליצור לחץ על נתניהו, הם יודעים שהם רוצים לקדם את אותה הפיכה. ולכן אנחנו ממש רואים, זה אני אומר עוד פעם, אני לא מתבלבל, זה הספסוף של מערכת המשפט. תזכרו שיש לנו פעם ראשונה בהיסטוריה מערכת משפט שמבצעת הפיכה נגד השלטון הנבחר. אז היא שולחת את הספסוף הזה ובעצם מקלה איתו, ואנחנו רואים את האכיפה הברנית. זה לא מקרה, זה ממש מכוון מה שאנחנו רואים. ודרך אגב, מפגינים מרגישים את זה, הם רואים, אנחנו נלחמים עבור מערכת המשפט, רק לא ביבי, למה רק לא ביבי? רק לא ביבי אומר בעצם, בגלל שהוא נשם, אנחנו רוצים לסלק אותו. תודה. אנחנו באנו איתה מערכת המשפט. אני מציע אגב לראש הממשלה להעביר את הדירה שלו ליד מנדלבליט, או ליד, ליד בנארי, או ליד אסתר חיות, ואז הרחיקו קילומטר. תודה, בשורה אחת, מה שמצחיק אותי זה הפרדוקס הגדול אצל המפגינים האלו. מצד אחד, כולם שלטים, דיקטטורה, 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 והם מדברים רק במונחים של דיקטטורה, הפיכה. מה זה הפיכה? אין דבר כזה, במדינה דמוקרטית אין דבר כזה הפיכה. נכון. יש רק במדינות טוטליטריות הפיכה, וכשאתה מחזיק שלט של דיקטטורה, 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 ורוצה לעשות הפיכה, אז כנראה שאתה דיקטטור. נכון.
טוב, מה יהיה עם ההפגנות האלה אנחנו לא יודעים, אבל מעניין מה יהיה עכשיו עם החורף הזה, וההפגנות, והקורונה, וכל הדברים האלה ביחד. ראיתם היום במשפט אחד ככה לפני סיום, בביג, כזה ביג, שאומרים אנחנו נפתח בכל מקרה, נשים קצוץ. כנראה שהענישה לא מספיק רצינית. נכון, ולכן אני אמרתי מהתחלה, כמו שאמרתי בעניין של החתונות, אמרתי שאם ייתנו כנס לבעל אירוע 200 או 250 אלף שקל, אף אחד לא עשה חתונה. כשאומרים לבן אדם, תן לך כנס 5,000 שקל, ואני מכיר, מקרים... אולי הכנסות אנשים... צריכות להיות בהתאם למחזור, שקל. אתה יודע? בהתאם למחזור, מרכזי ביגוסים מיליונים, תן להם מיליון. 250 אלף שקל כנס, אף אחד לא עשה. אני חושב שזה מאוד מאוד חמור, שבכלל מישהו, זה זוג של המרדה. מה זאת אומרת לא לקיים את החוקים האלה? מה זאת אומרת אתה פותח אם אתה בעל מרכז מסחרי או משהו כזה? אבל דרך אגב, אני חייב לומר, כן, שפו מאוד גדול לציבור הישראלי. אנחנו רואים... ירידה ממש, ממש ציות מאוד מרשים. של חלקים מאוד נרחבים בחברה הישראלית, לנושא של חובת המסכה, ואתה יודע, זה ממש רואים את זה במספרים. זה מקבל ביטוי. המספרים ממש נכון. יורדים, תשמע, אנחנו ממש ממש בכיוון נכון, אני מקווה שכולם ימשיכו עם הדבר הזה, ואנחנו ממש נהיה בכיוון נכון. כמובן שאסור כמובן להשלים עם הפרות והמרדות מהסוג הזה. כן, טוב, אני רוצה רק להתקן ממש על סוף התוכנית, אנחנו מפרסמים כאן כרגע לפני כולם עדיין. לוחמי צהל הגיעו לכפר רוג'ב, לביתו של, זה גזרת שכם, לביתו של המחבל חליל דוויקאט, שרצח את הרב שי אוחיון בפיגוע בפתח תקווה, במטרה להרוס את הבית שלו. אז זה כרגע, עוד מעט זה כבר יצא אצל כולם העניין הזה. אז טוב, אבל נקווה שזה לא יהיה כמו הבית הקודם בסופו של דבר. טוב. וחחת, ותודה רבה. אני לא יודע מה ההבדל בין זה לבין בן ברוך, לבן של עמית בן ברוך. אין לי מושג, מי שקורא את הפסיקה, מה... אביחי חג'בי, אילן ציון, תודה רבה לכם. תודה רבה גם לכם שלקחתם חלק בתוכנית. גם מחר נהיה כאן, מחר שפטל, שמי. לילה טוב, המשך צפייה מהנה, והרבה גשם.